תמיד קורה רק לי. בסדר, התעוררתי, מה זה צריך להיות? זה כובע טבחים, והוא מתאים לי. הנה אני מחזיק תבשיל, כאן אני מקבל פרס אפייה, וכאן התבשיל שלי קיבל פרס ראשון. בוקר טוב, אבא. היי, תראו אותו. מרטין, זה מרגש, אתה שף, ולא סתם שף, אלא השף הבכיר בעיר. עלית לגמר בתחרות סכין הזהב, כל הכבוד לך! מר בויל, יושב ראש האכלנים הכיפיים, התקשר הרגע לבשר לי את הבשורה המשמחת. נפלא, זה ממש מעניין, תמשיך לדבר ואני אכין משהו לאכול. אתה שף, וזה אומר שתוכל להכין לנו משהו טעים בקפיטריה. אל תבנה עליי, ניסיתי להכין ארוחת בוקר והכנסתי פלפל חריף לקקאו, החביתה שהכנתי יצאה יבשה, שרפתי את הצנימים וכמעט שרפתי את הבית. טוב, זה ברור, אתה צריך קצת תרגול, אבל אני בטוח שאתה מוכשר, הרי נבחרת שף השנה של איגוד האכלנים הכיפים. בתוכניתנו הערב נכריז על הזוכה בתחרות סכין הזהב. תראה, אנשי הטלוויזיה, הם באו לראיין אותך, מרטין. אני לא מעוניין, ניכנס מהכניסה הצדדית. היי, הנה הוא! מרטין מורנינג, אתה אחד משני המועמדים שעלו לגמר השנה בתחרות סכין הזהב. אולי אתה תהיה השף הטוב ביותר השנה. איך כוכב עולה צעיר כמוך מתכנן לגבור על השף המפורסם סלט פליה? אני אשאיר זאת בגדר סוד. למעשה, למרטין יש תיבה מלאה מתכונים סודיים, ואין ספק שהוא יבחר מתוכה משהו מהמם, אבל זה כל מה שאנחנו מוכנים לחשוף. ברור לך שזהו סוד מקצועי? כולכם שמעתם, צופים יקרים, מרטין מתכוון להפתיע את כולנו במתכון מהמם. המתמודד הצעיר נראה בטוח בעצמו, ולמרות ניסיונו המועט הוא מוכן ללכת עד הסוף. הוא מתחזה שלא יודע לחמם פיצה במיקרו. אל תהיה בטוח. ואת, גברת צעירה, מה את חושבת? ובכן, מרטין הוא ילד מיוחד מאוד. הוא מסוגל לכל דבר אם הוא רוצה. לא. אם הילד הזה ינצח, אני אפסיד את החוזה עם המסעדות בעיר. אני אצטרך לפטר אותך ולזכור אותו במקומך. בוס, אתה לא תעשה דבר כזה? לא, כי כבר הוצאתי הון על הפרסום שלך. אני חייב להשיג את פרס סכין הזהב הזה. שמע, הזמנתי את בויל לסיור במפעל שלי. אם אנחנו נדע איך להתנהג, נוכל להבטיח את הקול שלו. כן, קצת שוחד אף פעם לא מזיק. אני אקנה את הקול שלו בכסף שאני חייב לך. מה זה? אחרי כל השנים שעבדתי בשבילך? אני אלך לתקשורת. שמע, יש לי תוכנית הרבה יותר טובה, בוס. תוכנית שבה שנינו יכולים לנצח. תזכור, אתה מפיק טלוויזיה, תגרום לו לחשוף את המתכון, אני אשפר אותו וננצח. מרטין, תכיר את המפיקים של תחרות סכין הזהב. הם באו לקחת אותך לאולפנים כדי לערוך חזרה. וואו, החברים שלי גרומו ורוקסן יכולים לבוא איתי? בוודאי, ואני סומך עליכם שתביאו כבוד לבית ספרנו, מרטין. שיגעון, במקום שיעור מתמטיקה אנחנו מופיעים בטלוויזיה. היי, הגענו! זה לא אולפן טלוויזיה? לא, ודאי שלא. כאן אנחנו עורכים את החזרות הסודיות. אני עוד לא המצאתי את המתכון. מרטין ממציא על המקום. מה שאמרתי על המתכונים הסודיים היה סתם. כן, זה מה שכולם אומרים. מבלבלים את המוח. עכשיו תהיה ילד טוב, תכין את המתכון הסודי ואז תלך. מצטער, אני לא יכול. רגע אחד, אני אדבר עם מרטין. הוא תמיד שומע בקולי. אולי תכין להם סתם משהו. הרי לא באמת אכפת לך מהפרס, נכון? הבעיה היא שגרומו צודק, אנחנו בצרות, אין לי שום מתכון סודי. רגע, יש לי רעיון. ובכן? החברה שלי שכנעה אותי. אני אסכים לבשל, אבל בתנאי שהשף יצא. אתה מבין שלא אוכל לעבוד בהשגחתו הצמודה של היריב שלי. שמעת סלט פליה? החוצה. בסדר, בוס, אין שום בעיה. זהו, סיימתי. לפני שתיתם, אני ממליץ לך בחום לשים מגבת לך על הראש. זה הכרחי כדי לקלוט את כל הטעמים העדינים של התבשיל. הגרון שלי בוער! וזה נפתח! מהר, הם באים! מכאן! לא מכאן! בואו הנה! בואו הנה, תכף ומיד!
קדימה, שמן אחד, מה אתה סתם עומד שם? אין לך לאן לברוח! תודה, מרטין! תפסתי אותך עכשיו! אתה והרעיונות המעולים שלך לא יוצלח שכמותך! קדימה, בואו נתחבא כאן! הדלת פתוחה, נראה שמחכים לי. מטומטם אחד? השארת את הדלת פתוחה, הילדים בטח ברחו מזמן! זה בסדר, אל תדאג, בוס, אנחנו כבר לא צריכים את הילדים האלה, כי כבר השגנו את המתכון הסודי בעצמנו. כן, אתה צודק, באמת השגנו את המתכון הסודי. בוא ניתן למר בוי לטעום ממנו, ואז נראה אם הוא באמת טוב. איפה אני נמצא? איך הגעתי לכאן? ידידי, לפני שנצא לסיור במפעל, הייתי רוצה שתטעם את המתכון האחרון שלנו. זה מתכון קצת חריג, ולכן נשמח לקבל ממך חוות דעת מקצועית. מעניין מאוד, כן, מעניין מאוד. לטעמי חסרים קצת תבלינים, אולי עוד קצת פלפל, ואז הוא יכול להיות מושלם. זה נורא! איבדתי את תחושת טעם שלי! איזה אסון! זה ודאי מפני שהתעלפתי קודם! מה אעשה? אין לי טעם בחיים! בעוד פחות משעה עליי לשפוט בתחרות הארצית, ואין לי חוש טעם! השם שלי ייהרס! אל תעשה לנו הצגות, הפתרון פשוט. תגיד שסלט פליה הוא הזוכה, אין דבר פשוט מזה. אבל למה הוא? כי אם לא, כל העולם ידע שיושב ראש אגודת האכלנים הכיפיים לא יכול להבדיל בין עוגת תוכמניות לבין גבינת צאן פשוטה. כן, אולי נוכל להגיע להבנה הדדית כלשהי. אני בטוח שאם נשב ונדון בעניין לעומק... כן, כמו שאמרתי קודם, השף סלט פליה הוא הזוכה הבלתי מעורער בתחרות. יפה מאוד. ידעתי שנגיע להסכמה הדדית. זה פשוט מאוד. יהיו 3 זיתים ירוקים על התבשיל שלנו. 3. ככה לא תוכל לטעות. רמאים! אנחנו נלמד אותם לקח! את צודקת, רוקסן, אבל העניין הוא שאני שף גרוע, אז איך בדיוק אני יכול ללמד אותם לקח? זה לא משנה, זה משחק מכור! אני מכירה מתכון פשוט שאני מכינה עם אמא שלי. מצוין, ננצח אותם במגרש שלהם, נקשט את המנה שלנו ב3 זיתים. טוב, שימו לב, זאת התוכנית שלנו. איך נהיה בטוחים שהם ייסעו ברכב הנכון? אני יודע. רעיון טוב, מרטין! נו, קדימה! בסדר, רוקסן, עכשיו תלמדי אותי את המתכון שלך. נו, אכלנו אותה, יש לנו נקר. שטויות, לא אכלנו כלום. קדימה, בוא ניקח את המשאית. הכל מתקדם לפי התוכנית. לפי התוכנית, בויל בכיס שלנו ואין לנו ממה לחשוש. כן, הניצחון שלי כבר מובטח. עכשיו כל העולם יראה שהמתחזה הקטן הזה, מרטין, לא יכול להיות אפילו עוזר מקלף תפוחי אדמה. רוקסן, תראי, מצאתי את הצינור הזה, אני חושב שזה מה שיכול לעזור לנו. טוב, מי משני המתמודדים שלנו יזכה בסכין הזהב, ואפשר לחתוך את המתח בסכין. ואני מזכיר לכם שמר בויל, המומחה העולמי ויושב ראש אגודת האכלנים הכיפיים, ישפוט בין השניים. קבלו אותו במחיאות כפיים! שני השפים מסיימים להכין את היצירות שלהם. בעוד דקות ספורות יתחיל מבחן הטעימה. בהצלחה! זה מריח טוב. מדהים. עוד כמה שניות.
8 שניות, 4, 3, 2, 1, זהו זה רבותיי, עבודה נפלאה! ועכשיו, האיש בעל חך הזהב, מלך הטעמים, האדון בויל, יושב ראש האכלנים הכיפיים העולמי, יכריז על הזוכה. זכרו, אין לו מושג מה המרכיבים. הוא ישפוט על פי חוש הטעם בלבד. ובכן, מר בויל? הזוכה בפרס סכין הזהב הוא מרטין הצעיר. זאת שערוריה! אני מצטער מאוד, השיפוט הזה לא הוגן. היושב ראש בויל הוא מתחזה. הוא אמר לי שהוא איבד את חוש הטעם, ויש לי הוכחה. נו באמת, אתה פשוט לא יודע להפסיד! ההוכחה נמצאת בפיצה! אני מזמינה את כולם לבוא ולטעום ממנה! זה היה כיף! היי, התחרות הזאת עשתה אותי רעב. מרטין, אולי תזמין אותנו לאיזו פיצה טעימה?